למטה בב' תקלה קטנה, התחלנו שוב. אנחנו ממש עכשיו, רגע אני אדליק פה פלאש, מתחילים, הנה, מתחילים בהפגנה. אנחנו בדרך ליאיר לפיד, עצרים הפעם בסניף של בנק לאומי, אתם יודעים, בנק לאומי, סיפור חם השבוע, יש פה גם נוכחות של תקשורת כמו שאתם רואים. רגע בואו נתפוס את הכיוון הנכון, רואים, יש כאן הרבה תקשורת. טוב, יש כאן מיצג. יש כאן פרה או שור, תכף נבין. רגע. בואו תראו. שלטון! עולם תחתון! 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 שתכף נראה מה אמורים לעשות איתה. אדוני, כאן יש חובות לבנקים ומאיתנו יש כאן חובות שהיו רוצה שימחקו לו אותם. כן, כן, החובות שלנו אנחנו צריכים באמת לא עצה לתת. כן, דברו. טוב, אנחנו כאן בבנק לאומי שממשיך במסורת של הצבעות לטייקונים. בזמן שהבנקים עושים מיליוני שקלים על חשבוננו, מעל מיליארדי שקלים על חשבוננו, מעמרים בכספים שלנו, מסתבר שיש אנשים במדינה הזאת עם חובות של מיליארדי שקלים שאפשר למחוק להם את החובות האלה. אז אנחנו נעבור כאן את עגל הזהב שמסמל את הון שלטון, את הסגידה לכסף על חשבון החלשים. תעמי תקציב, עשינו אותו מקרטון. כן. טוב, זה הזמן שלנו, חבר'ה. טוב, אנחנו גם בצורה סימבולית נשחט את העגל הזה, נשחט את היום שלטון. עולם תחתון! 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 עולם
שלא העלו את זה. רגע, אני אומר שכל כך צופים, נראה לי שלא עוד לא העלו בגיל החדר מצב. אני כבר לא יכול, כי התחלתי שידור, אז אני לא יכול להוציא תמונה. למי שהצטרפו לנו עכשיו, אנחנו התחלנו בקניון רמת אביב, סליחה, לא בקניון רמת אביב, במרכז המסחרי בשוסטר ברמת אביב ג' ליד סניף בנק לאומי, שם היה איזשהו מיצג של שחיטת עגל הזהב, עגל הכסף, העגל של תספורות ואתם יודעים, ומחוברים וכסף גדול שהולך לאנשים גדולים ולא נוהג באותה צורה גם כלפי הציבור הרחב. ועכשיו אנחנו יוצאים להפגנה השבועית, אנחנו בדרך בקיצור לבית של יאיר לפיד. יש כאן כמה עשרות פעילות ופעילים וגם לא מעט תקשורת שהגיעה. השלט הגדול כאן הוא השלט של קבוצה חדשה שנקראת דמוקרטיה אומרת, קבוצה מעניינת, אתה מדבר עליה. יש כאן איזה גדוד קטן של שוטרים, אתם רואים? לא רואים כל כך, חשבו שיש אירופה. אנחנו צועדים לכיוון הבית של... חברים, אתם הולכים בכיוון הלא נכון! כן. הדרך שלו עוקץ, ושמה! נכון. חברים, לתת לנו, להשאיר אותנו בלי כלום. ואני אומר, הגז הוא גם שלי, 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 הגז הוא גם שלי. אנחנו הולכים כאן על הכביש, אנחנו ממרכז שוסטר, יש מי שמתעד את זה כמו שאתם רואים, המשטרה משחקת משחקים, קצת להפליל, רואים. והנה הסמוי של היום, איך הוא נראה לפחות. גם את הצ'אט שלנו. והתשובה להפתה! והתשובה לבנקים! לא, לא, לא ניתן את כולנו לסיים! הופה! יש כאן נציגים של הרבה קבוצות שהגיעו לכאן, זו קואליציה של קבוצות ש... חמות, מאז תחילת המחאה על השיטה הרומסת, זו הקבוצה של בנקים לא מעל החוק, הקבוצה של המעברה בירושלים, קבוצת הלא נחמדים, קבוצה חדשה שנקראת דמוקרטיה אומרת. יש כאן פעילים שמדברים על הגזל הגדול שנעשה לכולנו בכל נושא תגליות הגז והכוונה והלובי המאוד חזק של טייקונים עכשיו שרוצים לייצא את הגז הזה החוצה כדי להרוויח יותר כסף מאשר הרוויחו אם הוא יישאר כאן וישמש אותנו.
וכל זה מתחבר ביחד לשלטון המחוברים שדואגים מעטים שדואגים למעטים ומפקירים את ההמונים. ויש לך סיכוי לקבל? יש לך סיכוי לקבל תספורת? יש לי סיכוי לקבל 16 לחודש בצוהר, זה מה שיש לי לקבל. אוי, פאפי. לא נח ללכת עם השלט השלם שנקרא הדמוקרטיה אומרת, אנחנו רואים כאן עכשיו רק את המרד. אם יש תגובות, שאלות, עניינים. יש לנו גם אופנוען משלנו, מגן דהרי, קבוצת לאהוב. מה מגן? לא ישמעו אותך, אבל מה נשמע? מבשלים עכשיו. מה מבשלים? את הפעילים, החזקים של המהפכה הזאת ינפיקו את המחאה האמיתית שתביא גם תוצאות. אני מצטער, אני על האופנוע, אבל זה קורה, זה קורה. זה רק עניין של עיתוי, מתי זה יפרוץ, מתי זה יעשה יותר נכון, יותר חזק ויביא ליותר שינוי. אתה מרגיש שיש משהו באוויר עכשיו? כל הזמן, אני חי את זה. אני חי את זה, אני מרגיש את זה, והרבה אנשים מרגישים את זה, וזה עומד לקרות. זה רק עניין של התמדה, אמונה ונחישות, ואנשים מראים את זה. אנשים לא נשארים בסלון כבר. אנשים כבר יודעים שאפשר לעשות שינוי. אתה רואה גם את הממסד, איך הוא מגיב. איך הוא מגיב בכלל לחץ ציבורי, לתקשורת. לא יעזור, זה קורה. זה קורה. תודה. תודה על התזכורת האלה.
רועשת, מורגשת בשכונה. כבר נשרו השערות, לא צריך עוד תספורות, קוראים כאן המפגינים. שנייה, אני עובר פה לראש הטור. אנחנו, למי שמצפים אלינו עכשיו, אנחנו צועדים ממרכז שוסטר. ככה מקרבים לצומת של רחוב פיינשטיין, ועוד 2-3 דקות נעמוד כבר ליד הבית של שר האוצר יאיר לפיד. מהאיש, נוכחות של לא מהתקשורת, יש כאן נציג של ויינט, נציג של ישראל היום, גלי צהר הייתי כאן, אולי עוד. אוקיי, יש פה איסוף כוחות, מה שנקרא. יש פה אפילו צלם אחד שמצלם לחו"ל. אין יותר ממה לקצץ! אין יותר ממה לקצץ, אומרים לנו כאן. הוצאה לפועל הטייקונים! שוב! ביי ג'אנה, מקבוצת המאבק על חוף נחשולים. התשובה להפרטה! נו, מפגין כאן כדי שהם יצטרכו להפליל, יהיה להם על סמך מה, ככה זה עובד. מה, תסביר את השלט שלך? מפקח הבנקים או מפקח הבנקים, מה? לא כולם מבינים, אתה... מפקח הבנקים הוא בעצם אחד האנשים האחראים הבכירים ביותר על המערכת הבנקאית. במהלך השנה וחצי האחרונה הוא התרשל בתפקידו, מה שאומר, קודם כל הוא נתן לה בועת הנדל"ן
ולריביות והמשכנתאות להמשיך ולרחב על אנשים. אנשים המשיכו לקחת ריביות נמוכות, מה שאומר שהם קברו את עצמם ב-20-30 שנה הקרובות עם ריביות מאוד גדולות. קיים חשש מאוד כבד שבמידה והריבית של המשכנתאות תעלה, תלו בחצי אחוז, זה יגרום לסחרור מאוד כבד בתוך המערכת הפיננסית, מה שגם ישפיע בסופו של דבר גם על הבנקים שניזונים משווי של נדל"ן או שווי של נכסים שמוצמד לזה. ואז זה יכול להפיל כאן את הבנקים בעצם. גם את הבנקים, ולא רק את הבנקים, זה לא... המחאה היא לא כנגד הבנקים, כי בסופו של דבר כשבנק נפגע, המערכת הפיננסית נפגעת, רואים את זה בספרד, רואים את זה במקומות אחרים היום, רואים את זה בגרמניה. גרמניה אתמול קיבלה הורדת דירוג לראשונה בהיסטוריה, מה שאומר, והם אמרו את זה, שהמגזר הבנקאי בגרמניה, בסיכום מסוים, בבעיה מסוימת, כנראה... והם עוד נחשבים מדינה יציבה. גרמניה נחשבת למעצמה הכלכלית החזקה ביותר באירופה. כן, נדמה לי ששליש מהתל"ג של אירופה הוא... קראתי את זה אתמול איפשהו, נדמה לי ששליש מהתל"ג של אירופה הוא... זה כבר גרמני שהמשיך לשלוח לך את ה... לא, לא. המשיך לשלוח לך את ה... לא, לא, לא. הפסקנו את ההתכתבות, כי לא עניתי. התייאש ממך? סוף רגע. רגע, ומפקח על הבנקים זה כי הוא מעשן בנקים במקום לעשות את תפקידו? קודם כל, המשפט בא להגיד שכל אחד מבין אותו איך שהוא רוצה, okay. קודם כל שהמערכת עצמה מסוממת. וואלה. הוא בעצם מרשה לאנשים להמשיך ולצרוך סמים. אוקיי. Okay. ואני בטוח שהוא כנראה לא תשנב לתפקיד הבא, שבמקרה יהיה בבנקים. מה שאומר שבסופו של דבר צריך לדאוג שיהיה תקופת צינון למפקח הבנקים, או לחילופין שיהיה עליו גוף מבקר חיצוני שלא קשור לבנקים. מה שיותר מקומם, ועל זה אני מדבר, זה שמפקח הבנקים בשנה וחצי האחרונה, כנראה ביחד עם הנגיד, אישר להפחית את אלימות ההון העצמי בבנקים, מה שאומר שההון העצמי בבנקים בישראל בשנה וחצי האחרונה ובתור הקרוב יהיה ברמה נמוכה ביחס לאירופה, כלומר באירופה האחוזים הם 10%, בשוודיה 12.5%, בספרד החבוטה 9%, בשוויץ 11%, גרמניה 11% דרך אגב, ובישראל אנחנו נושקים ל-9% או 10% אי שם ב-2017. הסיבה היא מאוד פשוטה, כנראה שלבנקים אין מספיק הון עצמי, וכנראה שמשלם לבנקים לא להחזיק הון עצמי, כי ככה ממשיכים להלוות לאנשים כסף. זה בעצם מה... שיטת פירמידה כזאת שאין לה שום, נכון? אין לה, זאת אומרת, ברגע שאין הון עצמי זה... אין הון עצמי, כלכלת חוב. המערכת יכולה להמשיך להדפיס את עצמה, בדיוק כמו שברננקי עושה, ובדיוק כמו שבטוקיו כרגע היום עשו הדפסות של כסף בלי סוף. מה שמוזר זה שהיפנים למדו את הטריק מהאמריקאים, אז הם החליטו להדפיס כסף זול. כסף זול לא בסוף, בסוף חוזר לתוך המערכת, עלול להתנקם בתוך המערכת, גם ביפן, גם ארצות הברית. וגם כאן, אז הפתרון הוא לא הדפסת כסף, הפתרון הוא לא בהכרח להרים את אלימות ההון. הפתרון הוא קודם כל לדאוג שאנשים לא יקבלו אשראי זול. ואשראי זול זורם היום בתוך המערכת הפיננסית, הוא זורם מחוץ למערכת הפיננסית, למערכת המוסדית. כלומר היום גופים ששורים לשוק ההון מלווים בערך 10 מיליארד שקלים בשנה האחרונה, הם מלוו כסף לאזרחים פרטיים. כלומר, יש גוף מחוץ לבנק כרגע שממשיך להזרים כסף זול לתוך המערכת, חוץ מחברות האשראי ששם הם ממשיכים להזרים לך, אתה רוצה 40 אלף שקלים? אתה רוצה 100 אלף שקלים? בוא תיקח אבי, רק בוא תיקח. כן. תחזיר רק על גופתך המתה. גם חברות האשראי גוזרות מזה כסף מטורף, ריביות של 20, 15, 12, ריביות מופקעות לגמרי. מה שזה אומר שהמערכת ממשיכה להזרים לך עוד ועוד ועוד כסף זול, דרך המשכנתאות, דרך האשראי, דרך בוא תקנה רכב ב-20, 30, 40 תשלומים, ובסופו של דבר, כשיעבור מיתון וחלילה יעבור מצב ביטחוני, הכסף יפסיק לזרום לתוך המערכת, מה שיגרום לקיפאון. אוקיי, תודה. תודה לך. הרווחנו שיעור בכלכלה על הדרך, לא, מעולה. תודה. אנחנו כאן בפיינשטיין, בנוהל הקבוע, יש כאן מחסום שלא מאפשר כניסה לתוך הבית שנמצא יותר עמוק בפנים. אנחנו עשירים, ומתארים לנו שאנחנו עניים, אבל אנחנו עשירים, יש לנו אוצרי טבע, יש לנו בים, יש לנו גז, יש לנו נפט, יש לנו ים מלח, החופים המדהימים שלנו, כל זה שייך לנו, אנחנו עשירים, אנחנו עשירים שאף אחד לא יספר לנו שאנחנו עניים. שאף אחד לא יספר לנו שצריך לקצץ כי אין כסף. יש בגז שם על מיליארד דולר, יש לנו ים המלח עם מלא מלא כסף שלא משלמים עליו מס, יש לנו מלא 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 כסף, אז שלא יספרו לנו שצריך לקצץ ושאין כסף. כל המשאבי טבע שייכים לציבור.
אמא שלה, קרמן, תראי איזה... לכל הפריירים שבחרו בי, כאן יאיר לפיד, שאלתי אתכם כל הבחירות עבר כסף. אז אני רוצה להגיד לכם שמצאתי אותו, ואני מתכוון להשאיר אותו במקום שבו הוא נמצא. אתם רוצים לדעת איפה הוא? איפה? הנה הכסף! דולרים כאילו אין מחר. המשטרה כבר... במקום לעמוד מרחוב, אולי תצטרפו ותשמעו. זה לא הצגה, זה אמת. יש פה עם עני במדינת ישראל. לא כולם יכולים בבוקר כמו יאיר לפיד לצאת עם בקבוק מים ומגבת לחדר כושר. גם אני רוצה להתחיל את היום בחדר כושר. יש שם את ילדים רעבים, אנשים שמקצצים לעד שגרים ברחובות. יאיר לפיד, ישר מתועד במשטרה. אבל אנחנו הגענו לא רק בשביל לפנות לשר האוצר. הנוכחים פה מקבלים על עצמם שזכויות היסוד של האדם במדינת ישראל באשר הוא לא מעוגנות ולא מוכרות. מכיוון שהזכויות של בני האדם פה לא מוכרות, אנחנו לא מכירים במשטר מדינת ישראל. ואי ההכרה הזאת, השאיפה שלנו שיתאפשר שפלסטינים, חרדים, מזרחים, בדואים, אשכנזים, כל מי שהוא מודר ממשטר מדינת ישראל, יפיל את המשטר הזה. ברק מדבר בעצם על... מי ששולט לנו זה שלטון המחוברים. ברק בעצם מדבר על זה שכל הלא מחוברים צריכים להתחבר. לכלול את כולם, להפסיק עם ההפרד ומשול, ערבים, יהודים, חרדים, חילונים, שמאל, ימין, מרכז הפריפריה, כל מי שלא מחובר ונמאס לו משלטון העושק הזה צריך להתחבר ולדרוש שלטון שיהיה ראוי לנו. דוד, מה מביא אותנו לכאן שבוע אחרי שבוע? שאמרנו שאנחנו יורדים מרוטשילד ומפה אנחנו מתחילים, מהבית של לפיד. אוקיי. זהו, אני מבקש אבל מאוד מאוד מגוון.
מצוינת, ובדיוק מדברת את מה שברק אומר. קבוצה של כל העולם חוברים, אתם חוברים. חלמים! פרזות! פרזות! שיחזירו את הכסף שלנו! תשאירו אותו, רג'ב! בפתחה בחור השחור! 300 שקל! שקלם! תתוציא אותו ותתחיל לבנות בתים לאנשים מעוטי החולות! יש חוק, אתם מפרים את החוק! אליסה, את רוצה גם להגיד מה? מה התפקיד? יאיר לפיד! יאיר לפיד! תנו לה, תנו לה גם לאליסה, הבנקים לא מעל החוק. רגע, אבל חכי שישמעו. יש פה אנשים אמיתיים עם בעיות אמיתיות. יש ילדים שהולכים לשם רעבים. אנשים פה לא רוצים להפיל אותך, אנשים רוצים לחיות. יאיר לפיד, בנק לאומי נתנה הכי הרבה אנשים בגלל חובות משכנתא זעומים. בצורה אכזרית. אסור לבנק לאומי לוותר לאף טייקון שקל אחד. ואם הוא מוותר לטייקון אפילו שקל, באותו רגע צריך להפסיק פינוי אנשים בגלל חובות משכנתא. יאיר לפיד, אתה שר האוצר. הכדור הזה מתגלגל אליך. דבר עם פישר, דבר עם זקן, דבר עם מנהלי הבנקים. תפסיקו פינוי אנשים בגין משכנתאות. אנשים נשרפים בגין חובות משכנתא, ואתם מוכלים חובות לטייקונים. עבריינים, למעשה חדלי פיראון מראש, בנק לאומי פשע, בנק לאומי עשה עסקה כושלת, בנק לאומי מכר את הכסף שלנו בזול. שמענו את אליסה מקבוצת בנקים לא מעל החוק. אתה שואל איפה הכסף? אני אומר לך איפה הכסף? רגע, רגע, תני לבן אדם לדבר. 180 מיליארד שקל הון שחור מסתובב בארץ הזאת. אתם לא נוגעים בהם. אתם נוגעים בשכבות השלוש שעות. אתה לא יודע, אתה לא מבקר הבנקים נמצא כרגע. קשה לי להתמקד. מה אתה רוצה שתמפין לפגוע בשכבות החלשות? לא ניתן לך לפגוע יותר בשכבות החלשות. אנחנו עבדים! אנחנו עבדים! אנחנו עבדים!
אני יכול לראיין אותך? אני בצד שישמעו. אנחנו רגע לוקחים הצידה את אליסה, קצת בנקים. היי טניה. בואי בואי, זהו, פה. פשוט שישמעו אותך. הנה אני פה. אנחנו עם אליסה מקבוצת בנקים לא מעל החוק. מה אליסה? היום כולם מבינים את מה שאת בעצם כבר צועקת כמה שנים? כן, אני כבר צועקת כמה שנים שלמעשה יש לנו בעיה, הבנקאות היא בנקאות גזלנית וחזירית, אבל הפרצה קוראת לגנב, ועל הפרצה על החור אחראי המפקח על הבנקים, ונגיד בנק ישראל סטנלי פישר. סטנלי רוקן את הקופה וברח. זקן עדיין בתפקיד, זקן צריך להיכנס מאוד מאוד חזק לעובי הקורה. עכשיו יש סממנים כביכול שבנק ישראל מוריד את קורי הכביש מעל עיניו. מה זה נקרא מוריד את קורי הכביש מעל עיניו? למעשה בנק ישראל אישר את כל ההתנהלות ההרפתקנית הזאת בבנק לאומי, שבנק לאומי נתן הלוואה מראש בתנאים שהוא ידע שדנקנר יתקשה להחזיר את ההלוואה, ובכל זאת נתן לו את ההלוואה. ממש עבירה על החוק במובן הזה שהוא בגד בציבור. מפקח על הבנקים נרדם בשמירה, הוא לא פיקח על ההתנהלות ההפתקנית של הבנק, ולמעשה סיפר את הכספים של כולנו. כן, כי אני מבין שהוא שייך לאותו מועדון מחוברים, הוא התמנה לתפקיד הזה על ידי אנשים שקשורים לאותם אנשים שהיום הוא שומר עליהם. הבעיה תמיד, קודם כל סטנלי פישר, הוא מחובר מאוד לכל הטייקון בנקים האלה, ואנחנו צריכים לקרוא להם טייקון בנקים ולא טייקונים. מדוע? כי יש שם קשרים משותפים ואינטרסים משותפים. לדנקנר ולבנק לאומי יש אינטרסים כלכליים משותפים, והדבר הזה צריך לקבל עברור ואור שמש, והבנק המרכזי צריך להתערב בזה בצורה רצינית. היום עשה קולות הבנק המרכזי שכביכול הוא רוצה לעקוב מקרוב. אנחנו צריכים לעקוב מקרוב על הבנק המרכזי. כן, וביום שני הקרוב יש הפגנה שנרשמו אליה מעל 6,000 איש בבנק לאומי בתל אביב, בעצם סביב הסיפור הזה. כן. מה, את מרגישה שאנשים מתחילים להבין משהו? יכול להיות שאנשים מתחילים להבין, אבל צריך לציין כאן עובדה מאוד מאוד קטנה וכואבת. כן. לא קטנה, היא מאוד כואבת. בנק לאומי למשכנתאות הוא הבנק שמפנה הכי הרבה אנשים בגין חובות משכנתה פירוטים. זאת אומרת, אדם ששילם על דירה שלו מיליון שקלים ולווה מהבנק חלק מהתחילים, יכול להימצא... רק שנייה. כן, אתם יודעים מה לא חוקי בהפגנה הזאת? לא ברור למה ההפגנה לא חוקית, אתם יודעים, יער מוגן פה מאחורי מחסומים, הוא גר עמוק בפנים, האמת שזה גם היה בפעם הקודמת, הם כנראה פורמלי צריכים להגיד את זה, אבל כן, זה הסיפור. מכוח מה היא לא חוקית? שואל ברק, והקצין עונה לו, הגשתם בקשה? אתה קצין, אתה יודע שצריך להגיש בקשה? כן, על מה? בוא תגיד לי את התנאים של הפגנה לא חוקית. אתה מארגן? אה? אין מארגן, אנחנו אנרכיסטים, כולם מארגנים. אתה אנרכיסט? כן, כולם מארגנים. אתה אחד מהמארגנים? כן. כולם פה מארגנים. אתה צילמת את ברק כהן, שהוא פשוט אבא מארגנים? כולם פה מארגנים. באמת, אני ממש יש לי צמרמורת. ממש, אני... אתה אנרכיסט, אתה מארגן. אתה יודע מה זה אנרכיסט, אתה יודע מה זה אנרכיסט. אני יודע טוב מאוד מה זה. אני גם יודע מה זה לאומנות. זו ההפגנה הבלתי חוקית, אתה חוסם ציר תנועה. כן. אוקיי? אתה לא חוסם, כולם חוסמים. שנייה. שם לב שאתה חוסם. יש לי שאלה אליך. אתה רוצה שאנחנו נעמוד במקום שלא חוסם? אתה מארגן עכשיו? אתה פונה אליי כמארגן? כולם מארגן. איך הוא מנסה להכשיר אותו? אתה פונה אליהם, הם יקשיבו לך? כולם יקשיבו. כולם יקשיבו לך? מה הבעיה? בוא נדבר על הבעיה, לא על החוקיות. שכולם ילמדו על המדרך. אוקיי, בוא, את זה אתה יכול לדבר. דבר שני, בפעם הבאה שאתה רוצה לארגן את כולם ולבוא, אתה תבוא ותגיש אותך. זה אתה טועה. אני טועה? כן. זה אתה טועה, זה אתה תגיד לאזרחים שחושבים שהם עבדים, לא לי. אני אפעל לפי החוק בבלי שאתה תגדיר לי מהו השחוק. אוקיי. אם ההתקהלות היא לא חוקית... תעלה למדרכה. אה? תעלו למדרכה. זה מה שמפריע, אני חושב.
אתה עם שר גוף. אני יודע שבוע הבא יבואו כשתיים, זה לא עוזר, זה לא עוזר. אלימות מסתרתית משחק לנו לידיים. אנחנו עכשיו נעמוד פה על המדרכות ואנחנו נעשה את השכונה הזאת. ראיתם את עבודת המשטרה, ככה הדגמה לאיך זה עובד באמת. ולמי מהצופים שלנו שחושב שהקצין צודק, נשכיל אתכם ונספר לכם זה נכון שיש אופציה להגיש רישיון לעריכת הפגנה, אבל זו לא חובה. בעצם ברגע שההפגנה היא לא תהלוכה, וברגע שבהפגנה לא נישאים נאומים מדיניים כמו בגין לשלטון, אין צורך באישורים, ויש על זה פסיקה ענפה, כל מי שיחפש את זה בגוגל ימצא, יש גם את הזכותון, אם תיכנסו עכשיו אפילו לאתר האגודה לזכויות האזרח, ותכתבו זכותון הפגנות, תקראו שם את כל החומר הזה בצורה מאוד מאוד ברורה, ותבינו שהמשטרה מנסה למשטר הפגנות גם כשאין צורך. אני חוקי, השוטר לא חוקי. מוזמנים להגיב אם אתם רוצים. שרבי, בוא נתחיל לארגן, להתחלק על המדרכות. שלא יציבו לנו. מה משה? שוטרים משחקים איתנו עם משחקים? אבל מה העניין? מה כואב להם? מה כואב להם? עובדים איתם, מה לעשות? לצלמי המהפכה, כבוד לצלמי המהפכה, אסף ברנר מימין, זאב זנריך כאן קרוב אליי, ודן חיימוביץ' שם באמצע עם המשקפיים, כבוד לשלושתם. שימו לב גם שלמרות הטענה שיש פה חסימת כבישים, אין פה באמת חסימת כבישים. כל מכונית שמגיעה לכאן מקבלת אפשרות לעבור, גם כאן וגם בצד השני. אז המשטר רוצה שאנחנו נזוז מהשולי ונפסיק לעשות רעש ודעות פה. התשובה, הכל קורה מהשכונות. לא למדינות של טייקונים! לא למדינות של טייקונים! יש פה גם מישהו שהגיע כל הדרך מבאר שבע, רק מציין שהגיעו אותם מבאר שבע, מה העניינים? כל פיפס. מהפכות לאון דפו, מישהו חיפש את זה פה. של הבחור פה. אוקיי, מאה אחוז. אני רק אציין ככה שיש לנו כאן, כמו שאמרתי קודם, גם אנשים שהגיעו מכל מיני מקומות בארץ. יש כאן אנשים שהגיעו מנחשולים, יש כאן גם ז'קלין לוי וגם מירי אלו שהגיעו מבאר שבע. יש פה אנשים באמת שהגיעו מכל מיני מקומות, יש כאן מישהו שהגיע מחדרה. אנשים עובדים שאינם יכולים לחזק היום את המשפחות שלהם לקבל, אבל משר האוצר נתן שם מגרשים לטייקונים והם עשו לנו ככה. אנחנו עם דליה כץ. דליה, את רוצה לדבר איתנו קצת? אבל בואי נלך מטר אחורה כי לא ישמעו. מה נשמע? מה נשמע בן אדם? וואלה, רגע, בואי ניקח איזה מטר, בסדר? רגע, רגע, לא יכול להיות שבתוך כל ה... רגע, רגע, אנחנו עם דליה כץ, כן. זה לא יכול להיות שבתוך כל ההמונה הזאת נגד בנק לאומי ונגד שר האוצר, ביבי נתניהו פשוט יצחק כל הדרך אל הבנק. תסבירי. כל הסיפור הזה קרה בגלל המדיניות של הנתינה לטייקונים וכל זה קרה, אבל זו הייתה מדיניות של ביבי נתניהו לתת כסף לאנשים עשירים כדי שהם להגביר תחרות, וכל זה נגד הפריטיביסטית שלו. וזה הצליח לו
מעל ומעבר, ועכשיו אנחנו אוכלים את כל החרא, והוא יושב לו בירושלים, או עכשיו אצלנו. ומבסוט שיאיר לפיד חוטף אש? כן, בדיוק, וכל פעם אני חושב את קולט הפרקים שלו, שזה יאיר לפיד, עכשיו זה הרקפת הזאת, והוא פשוט צריך כל הדרך על הבנק, או שהוא נמצא עכשיו את מלכת אנגליה, שהיה מלכת אנגליה, וכל ה... המכשפה המתה. המכשפה המתה, בדיוק. איננו בשום הפגנה, אנחנו לא קוראים את השמו של ביבי, אנחנו לא צועקים נגד ביבי, אנחנו צועקים נגד כל מיני אנשים שלא היו שם. כן, למרות שאנחנו מפגינים, אני מקשיב למה שאת אומרת. לא יצרו את כל המצב הזה. כן, אנחנו מפגינים נגד השיטה, נגד שלטון המחוברים, שכולל גם את ביבי, גם את ה... יכול להיות, מה זה כולל גם את ביבי, כולל בראש, אבי השיטה, זה ביבי נתניהו. הוא עשה את האישה הכי טובה בחיים שלו, נתן לי את ה... תודה דליה, אתם גם מוזמנים להגיב על זה בצ'אט אם אתם רוצים, נעביר לדליה את המסרים. תודה דליה. יש משאב טבע, אוצר טבע שהוא של כולם, ומה הם עושים איתו? נותנים אותו לכמה בעלי הון ליהנות ממנו. לקנדה. נותנים להם לייצא אותו, לתת אותו למכור אותו בחו"ל, לקנדים ולסינים ולפנים, כולם אינו מהדבר הזה. רק מדינה ישראל, מדינת ישראל ותושבי ישראל ישלמו את המחיר. יש קבלנים על קבלנים. בו בזמן שאנחנו מדברים, יאיר לפיד אומרת לו החלטה שולחן לממשלה, האם לתת להם לייצא את הגז או לא לתת להם? האם ייהנו ממנו מעטים מעטים? או האם הוא יכול לשרת את כולנו ולתת לנו כסף כדי שנוכל סוף סוף לנשום ולשלם על החינוך ועל הבריאות ועל הדיור ועל כל מה שאנחנו צריכים? נראה לי שהוא רוצה לדבר, מיכאל, תשאל אותו אם הוא רוצה. מיכאל, אתה רוצה לדבר במגפון? אתה רוצה להגיד משהו? אז בוא, דבר איתנו שישמעו בבית בשידור, אני מקשיב, זה אבי. המדינה היחידה שיש בה קבלנים על קבלנים על קבלנים. אתה הולך לעבוד, הכסף עובר מיד ליד, עד שאתה מקבל את המשכורת, אתה רואה ממנה חורים, פירורים ודיור ציבורי. למה אתה מתכוון אבל קבלנים? אתה מתכוון מה, לקבלני כוח אדם? למה? לאיזה סוג של קבלנים? אני מתכוון לזה שאתה מקבל משכורת מיד שלישית ולא מיד ראשונה. שבדרך כולם גוזרים עליך קופון בעצם. בדיוק. אוקיי. קופונים, גם דיור ציבורי, גם אמהות חד-הוריות, גם אתה הולך לסופר ולא עושה כלום ויוצא עם 1,000 שקל. כאשר למעלה מתיישבים על מיליונים, מיליארדים, אבל הרבה כסף. אתה רוצה להגיד את זה גם המגפון אולי, כשאנשים ישמעו אותך? אנחנו עם מיכאל שהגיע אלינו מחדרה, עם כלבת הנחייה. מה? כלב הנחייה. עם כלב הנחייה, סליחה. טוב, אמרת. תודה מיכאל. תודה. גיא. אנחנו עם גיא ז'אנה. גיא ז'אנה מהמאבק על חוף נחשולים. והתעוררות. דבר איתנו. 150 מיליון שקל היום הולכים לדנקנר. 2 מיליארד ומעלה לתשובה. הגז נשאר אצלהם, תשובה חתך גם מהפנסיה שלנו, גם מהקצבאות שלנו וגם מהגז נשאר לכולנו. הגיע הזמן יאיר שתעצור את זה. יאיר יכול לעצור את זה ואני חושב שאנחנו נתמוך בו. אם הוא יעשה את הצעדים הנכונים, כל העם יתמוך בו. זה דבר שיכול לסדר אותנו שנים קדימה. שנים קדימה. זו החלטה אחת קטנה שמשנה את פני האומה. ומה, איך אתה מעריך את הסיכויים שהיא תתקבל? הוא יכול לקבל אותה? הוא יקבל אותה? השאלה כמה לחץ מפעילים עליו וכמה לחץ אנחנו נפעיל עליו. אם אנחנו הציבור נתעורר ונהיה מאחוריו, אז הוא יעשה את מה שבאמת צריך לעשות. כי מהצד השני עומדים הלוביסטים של תשובה והחבר'ה שלו יושבים עליו מספיק חזק בשביל שלא יעשה לדברים האלה. זה הציבור, זה תלוי בציבור, כמה אנחנו נתעורר מהר יותר. והגיע הזמן שהציבור ידע שיש מיליארדים ששוכנים עכשיו בים אצלנו. בים שלנו יש מיליארדים שלוקחים לנו אותם. והגיע הזמן לעשות את זה. ולא רק שלוקחים לנו אותם, גם לוקחים מאיתנו את הכסף על ההבטחה עליהם, אבל אנחנו לא נהנה מהפירות, נכון? תשובה גייס מהציבור כסף בשביל לכרות את הגז, תוך כדי שלקח את הגז לעצמו וגם לא נשאיר את הכסף לציבור. זה פשע.
וגם טייקונים יכולים ללכת לכלא. גם טייקונים שגונבים יכולים ללכת לכלא. במדינות מתוקנות. תודה גיא, תודה. תודה. שמעתם? להראות להם עוד קצת נוכחות! כן. יאללה! שלטון! תהלוכה בשבילה, עכשיו עולה ואת התאוז, המשטרתי. המטרה שלו זה להראות שאיגר המנהיג של ההפגנה הזאת. הוא עושה שני חרבים אחרים. מצלמות שאני מזהה
שמנת! דבר איתנו במגפון. וואלה בסדר, תודה לאן שתחזק היום ליום. האישה עוד בסורה נסע לאמא. זהו. קיבלת חופש. תודה לאן, באמת נרגע בזמן האחרון. למה אנחנו פה מבחינה? למה אנחנו פה היום? פה בגלל שהוא מקצץ לילדים, לנכים, לאנשים חלשים, נשים. וואלה, תודה. ראשונה כאן, יש כאן מישהו מתל אביב, מישהו מאור יהודה, מישהו מבאר שבע, מישהו מאשדוד, מישהו מראש העין אם אני זוכר נכון, מישהו מנתניה, מישהו מאור עקיבא. אני רוצה להוסיף
יש כאן אנשים מהשכונה שבאו וצועדים איתנו, וכל הכבוד לאנשים מהשכונה שצועדים איתנו. חזק בזמבורה היום. היום! אנחנו להגיד ליד לפיד שאנחנו לא מוכנים שיקצץ לנו. אנחנו פה בגלל בנק הלאומי שמוחק לטייקונים. מה קטנו באמצע? הגענו פה לקצה השכונה, אה? מה? אמרת שאני קצת ימינה, לא? אדם מאחורה? אפשר לחזור? אוקיי, עכשיו שם דרך חזרה. המשך צעדה. את הצ'אט שלנו, אם אתם רוצים להגיב, לשאול, להעיר, אתם מוזמנים פשוט להיכנס, לכתוב, אנחנו נראה ונסתדל להתייחס. כל שבוע בשוסטר קוראים המפגינים ונשבעים להתמיד. כל השבוע בשוסטר. ביום ראשון סרטן העמותה יש כנס בנושא הון שלטון והקשר בין ההון והשלטון והעיתונות. באלנבי בתל אביב מ-9 בבוקר עד 9 בערב, כולם מוזמנים. אנחנו נספר את עוד פעם כשאתה בשידור. בעיתונות אנחנו עושים כנס על... אני אבל לדבר איתך בלי המגפה. דבר איתנו, מה? אנחנו עושים ביום ראשון כנס עמותה לדמוקרטיה מתקדמת, הכנס השני בנושא הון, שלטון ועיתונות בישראל, בהשתתפות של גיא רולניק, העורך של דה מרקר, ורני רהב, אחד מהדוברים המושמצים ביותר בישראל, וכמובן דוברים נוספים מהמחאה ומכל נגזרות המחקר שסביב העניין הזה. איפה זה הולך לקרות? זה הולך לקרות במרכז איינריך בל, בנחלת בניין, סליחה, באלנבי, ליד מאחורי בית הכנסת הגדול. שעה? מ-9 בבוקר עד 9 בערב. שמעתם? ויש דף אירוע? יש דף אירוע, הכנס השנתי השני להון שלטון עיתונות בישראל. תודה ברוך אורן, תודה. אנחנו צועדים פה באיזה מגרש חנייה, בדרך לאיזה גן. קוראים ליד קאנטרי קלאב. איזה מגרשים, כמו את הלדה בשכונה. זה שתי שיטות הארץ. תגידי לו, תגידי לו, מתאים לחיות כאן? תגידי לו, מתאים לחיות כאן, תגידי לו ברחוב! חזרנו, צערי נתק קטן בשידור, אנחנו בסוף השידור נחבר את כל הסרטונים לסרטון וידאו, סרטון יוטיוב אחד. הנה, האישה שהגיעה לכאן הכי מרחוק, סיגל כהן מאילת. אנחנו לא נמשיך עד שתעצור
התעזבתי שלא מצאתי את ההפגנה ליד הבית של מר שר האוצר. כן, אנחנו נודדים קצת היום. כן, ברגע האחרון הגעתי, תפסתי את האוטובוס ממש בפוקס. ידעתי שאני חייבת לא לוותר להגיע להפגנה הזאת השלישית במספר ליד הבית של מר יאיר לפיד. למה זה כל כך חשוב לך? זה כל כך חשוב לי, כי אני מחד-הורית. רגע, בואי נתרחק טיפה מה... אני מחד-הורית, יש שישה ילדים, שאחד בצבא ואחד בחודשיים בצבא, ואין לי כסף לא לחשמל, לא לאוכל, ואני חושבת שזה בושה וחרפה שאת ה-150 שקל העלובים האלה של הקצבת ילדים חושבים גם בזה לגעת. זה כסף שמשמש אותנו כל חודש או לחשמל או לחלב, לדברים הכי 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 בסיסיים, שגם הבן שלי החייל עובד ואני עובדת בניקיון, והבן שהוא בן 18 עובד, וכולנו עובדים, ואנחנו לא מצליחים לא לגמור את החודש, להתחיל את החודש. ואני הגעתי מאילת להביא כסף לאוטובוס מאנשים, ואני נוסעת 5 שעות באוטובוס להגיע לכאן, ואני בשש בבוקר ניסה 5 שעות הביתה, ולא כאב לי אפילו על ה-150 שקל של הנסיעה הזאת. באתי עם בקבוק מים, אפילו אני לא מכניסה משהו לפה, כי חשוב היה לי להראות לאנשים ולשר האוצר הזה בעצמו, עם כל הכבוד לומר יאיר לפיד, שאוי ואבוי לכל המדינה הזאת אם מישהו ייגע בקצבת ילדים של אנשים שזה החלב והלחם שלהם, שזה ה-18 שקל שיש לי במונה חשמל. אז זה עוד 150 שקל, זה עוד חשמל לשבוע. אנשים לא מבינים את זה, שאנשים צריכים לשבת בבית, לא להדליק מזגן, לא להדליק חימום. איפה הלב של הממשלה הזאת? ממשלה קרה, ממשלה, אני לא רוצה להשתמש במילים קיצוניות, אבל יהיה לכם פה מרד, שזה כבר לא מהפכה, זה מעבר לזה, אנשים לא ישרפו את עצמם, אנשים יקומו על הממשלה, על האנשים האלו שבעצם לא אשמים רמת אביב ג', אבל הם גם חייבים להתעורר, הם חייבים לעמוד לצד השכבות החלשות, הם חייבים לתמוך גם בשכבת הביניים, כולנו מקשה אחת. ואם אנחנו לא נדע שאם אני נופלת, אם אני לא יכולה להכיל בן חייל שבא מהצבא וגם עובד, וגם יש לנו לא יודעת מה, ולא מצליחים לגבור את החודש. אם רוצים שבמדינת ישראל הפשע יגבר והנה הוא גובר, שמענו על עשרות מקרי חודים, שודים בשבועות האחרונים, של פיצוציות, של דברים שלא היו מעיזים לשדוד אותם לפני כן. יש המון אמהות שהן חד-הוריות ולא חד-הוריות שעובדות בזנות. אני גרה באילת, לצערי הרב אני חשופה לזה, אני רואה את זה המון. אני עושה בייביסיטר לפעמים לאמהות האלה. זה בושה וחרפה מה שקורה במדינה הזאת. סיפר לי השבוע מישהו ששנינו מכירים, שעובד בסופר בתל אביב עכשיו, בתור סדרן סחורה, שהשבוע אישה גנבה אוכל ומנהלת הסופר תפסה אותה. אני רוצה להתוודות כאן, אני התוודתי גם בשנה שעברה בהפגנות שגנבתי קופסאות של מטרנה מהסופר פאם, שעולות 50 שקל לקופסה, יש לי תאומים שהם היום כבר בני 3, הם כבר לא צריכים את זה, אז אני עברתי לגנוב שניצל עם חברים, ואני לא מתביישת להגיד את זה. עומד נגדי כתב אישום שאני צטטתי את הפח ברוב עוונותיי לפני שנה בערך בביטוח לאומי באילת, כמחאה על זה שלא נתנו לי את הקצבה חודשיים, הענישו אותי לא יודעת למה, ויש לי כתב אישום על זה, ויכול להיות שאני גם אקבל תיק פלילי על זה, מה שאין לי עד היום, ואני מתכוונת גם שם בבית משפט להגיד לשופטת, כבוד השופטת, אני אפילו גונבת שניצלים, שתבינו לאיזה מצב אנשים מגיעים. אני מסרבת לעבוד חס וחלילה בזנות או בדברים אחרים, וגם אם אני עושה בייביסיטר לילדים של נשים שעושות את זה, כואב לי הלב, נקרע לי הלב. אני מכילה את הילדים שלי שאני יכולה להכיל אותם, אני מכילה עוד 2-3 ילדים שלא יודעים בכלל איפה ההורים שלהם, שההורים שלהם עובדים עד שעות מאוחרות. אנשים מנותקים ממה שקורה פה במדינה הזאת. אני לא יודעת אם דווקא אנשים שגרים כאן, אבל שר האוצר הזה, אתה חייב להתעורר. אתה קיבלת כאן, הרווחת בלוטו, אתה על הגב של השכבות החלשות, קיבלת את הכיסא הזה. הפעילים של המחאה תמכו בך, לא תמכו בך, לא משנה. אתה עכשיו על כיסא, יש לך כובע מאוד חשוב, ואתה חייב להוכיח את עצמך לא בעוד 100 ימים של חסד, לא בעוד עד הבחירות הבאות, בשום מצב. המילה הזו שאתה אמרת שאתה תקצץ בקצבאות, תדע לך שאנחנו נהיה פה לא פעם בשבוע, אנחנו נעשה כאן, נקים כאן אוהלים, בכל הרמת אביב ג' הזה לא יעזור לכם כלום. אנחנו כבר מתארגנים מאוד חד-הוריות מכל הארץ, וזה קורה. זה קורה וזה יקרה. כמו שהיינו מעל ארלוזורוב, כמו שהיינו מעל רוטשילד, אנחנו נהיה מעל רמת אביב ג'. איפה שאתם לא תהיו, אנחנו נגיע אליכם. אתם תראו את הפנים שלי, את הפנים של כולנו. אין לנו כסף לטיפולי שיניים. במקום כדור לשיכוך כאבים, אתה צריך לשים 20 שקל לחשמל. ילד שלי שבר את האצבע, דרך אגב, בפסח, אני לא יכולה לקחת אותו לעשות צילום. עולה כסף. עכשיו, אם אני אלך לרופא שיניים, צריך לקנות תרופות. אנשים לא מקבלים, לא טיפול רפואי, לא אוכל, לא כלום.
אנשים הולכים לעבוד שאני לא רוצה לחזור עוד פעם על המילה הזאת. לאן רוצים להביא את המדינה הזאת? אני אמא של חיילים, אנחנו מגדלים פה חיילים. לא ניכנס לזה בכלל, אני הייתי בצבא. אנשים, לאן אנחנו מגיעים? איזה מצב אנחנו מגיעים? אם אני התרחתי את עצמי לעזוב ילדים, לפזר אותם אצל סבא, סבתא, חברים, בשביל, חשוב לי להיות בהפגנה הזאת, להגיד את הדברים האלה, שהקול הזה יישמע, ואני לא לבד. אנחנו לפחות 2 מיליון, אם לא יותר. סיגל, ועוד שאלה אחת אולי, איך הרגשת כששמעתי את יאיר לפיד מדבר על ריקי כהן, היא המיתולוגית? הרגשתי ריקי כהן, אמרתי, הלוואי שהייתי רבע מריקי כהן, ומה לעשות שאני סיגלית כהן, נראה לי הוא קצת טעה שהוא השתמש בשם כהן, כי נראה לי הוא הולך לראות המון ריקי כהן, המון המון ריקי כהן, ומתחת לריקי כהן. זה פשוט, זה לא יימן, מה זה ריקי כהן? גם אם אני עכשיו אגיד שאני מוותרת, דרך אגב, אני מקבלת קצבת מזונות, לא הבטחת הכנסה, בכדי לא להיות נטל, לא על מעמד הביניים, אנשים אומרים לי, אנחנו מאכילים אתכם, אתם פרזיטים, אז אף אחד לא פרזיט של אף אחד, תירגעו, בואי ובואי למי שיקנה ב-150 שקל של קצבת ילדים, שאף אחד לא קונה בזה לא אייפון ולא סיגריות ולא צובעים את השיער כפי שאתם רואים. יש אנשים שבאמת החיים שלהם קשים, ואנשים חרוצים שרוצים לעבוד, אבל לא רוצים להיות עבדים ומושפלים ומדוכאים. הדיכוי וההשפלה במדינה הזאת הוא ברמות שבלתי ניתנות לתיאור, ומה שהכי קשה לי לסבול ברמת היום-יום זה הניתוק הזה, הניתוק גם בין הציבור עצמו, שהבן אדם לא יודע שבן אדם לידו אין לו, זה לא שיש ילדים רעבים, תחשבו, אומרים יש כל ילד שלישי רעב, כמה הורים יש לכל הילדים הרעבים האלה? זה משפחות שלמות רעבות, ילדים שתראה אותם רזים, אומרים וואי איזה יופי לך רזית, ומה לעשות, הבן אדם לא אוכל, זה לא כי בא לו להיות עכשיו איזה דוגמנית על. יש מצבים מאוד קשים שאני, כמה שהמצב שלי קשה, אני יכולה להצביע על משפחות שעוד יותר קשה להם, עוד יותר ממני. אז מה רוצים? שאנשים יתאבדו? אנשים יעשו מה? אז אנשים פונים לפשע. אז נהיה לך ילדים עם בעיות של קשב וריכוז כי הם לא אוכלים טוב. וזה דבר שגורר דבר, זה קשור בהכל. קודם כל, הקצבאות האלה, אני אומרת, אני מודיעה כאן חד וחלק. אני סיפרתי כבר לאנשים, אחרי ששרפתי את הפח בביטוח לאומי שכבר כוחי לא עמד לי מה לעשות, לא קיבלתי חודשיים את הקצבה שכביכול מגיעה לי, ללא שום סיבה, ונעצרתי בגין זה, וכנראה פתח לי גם תיק לילי בגין זה, ולקחתי על עצמי שגם אם אני צריך להיות בבית סוהר 7 שנים על הצתה, הסברתי לילדים שלי, אמרתי אם אני עושה זה למענכם, אני מקווה שיום אחד תבינו את זה. אז אני כבר לא רוצה להגיד חס וחלילה, אני אף פעם לא אעשה משהו שאני אפגע בעצמי, אתאבד, אבל יש כבר קבוצה של אנשים שהם די קצת מיואשים כמוני, וביום שאחרי הקיצוץ בקצבאות הזה, אתם תראו כאן מחזות שלא ראיתם באף מקום עד היום, ואני מקווה שלא נגיע ליום הזה. כן, כולנו מקווים. וזה היה חשוב לי להגיע היום אלת, להגיד את הדברים האלה, שאולי יגיעו לאיזה אוזן של מישהו שמקבל החלטות. תודה, תודה סיגל. זהו, איזה, מה זה, התאכזבתי שבאתי לשם ולא ראינו אף אחד, אבל אז שמענו את התופים. שמעתם את התופים. הנהג של האוטובוס, אמרתי לו, זה עוד מקליט? כן, כן. דיובנתי את הנהג של האוטובוס כל הדרך שיגיע בזמן, הוא אמר לי אם אני לא מגיע בזמן, אמרתי לו ככה, בצחוק כמובן, אני חוטפת אותך ואת כל האנשים ומגיעים עד ההפגנה, ואני רוצה לספר שמאוטובוס מלא, כל האנשים באוטובוס, רוב הציבור תומך בהפגנות. תומך, אבל שבור ולא מאמין. אומרים לי, מה אתם מאמינים שאפשר לשנות? אז אמרתי, בדיוק בשביל אנשים כמוכם צריך אחד כמוני ועוד אחד כמו מישהו אחר, בשביל כל אלו שרוצים לשנות, אבל לא מאמינים. לאיזה מצב הגענו של דיכוי והשפלה במדינה, שאנחנו מדינה שכל העולם מסתכל עליה בגאווה כל השנים. אני זוכרת כמה הייתי אידיאה להיות בת 17, להיות ישראלית, ועוד מעט אני מתגייסת, ופשוט שוברים אותנו, ומורידים לנו את הראש, ומשפילים אותנו, אותם אלו שאנחנו מגדלים את הילדים שלנו בשר תותחים למלחמה. בסדר, אנחנו נעשה הכל, נשלם מיסים, נעבוד, אבל תנו לנו לחיות בכבוד. עד כמה אנחנו יכולים לרדת? עד כמה אנחנו יכולים לדרוש מאיתנו להיות מושפלים, להיות כלום? אני הולכת לעבוד בשביל 22 שקל לשעה, אני אוותר על הקצבה שלי, אני אצטרך עוד יותר לגנוב ממה שאני גונבת עכשיו, ואדוני שר האוצר, אני מודה ומתוודה, אני גונבת אוכל. ושגנבתי מטרנה, התאומים שלי בני 2 גנבתי כמעט 1 שנה מטרנה, פעם אחת ניסיתי לגנוב טיטולים, לבדוק אם זה מצפצף, ובזמן שהיה לי כסף אמרתי אם זה יצפצף, אני אגיד סליחה טעות, אני אצפצף. גנבתי גרביים לתינוקות שלי שהיו, הם היו לילות שהייתי בוכה את עצמי לשינה, הייתי נותנת להם מים עם סוכר במקום מטרנה, תינוקות. מזמינה אותך לבוא לראות את הילדים שלי, איזה רזים הם נראים. אמרו לי, מה זה הם כאלה רזים? כל פעם אני צריכה לתרץ תירוצים. אבל כשאני באה לרווחה לבקש עזרה, מאיימים שיקחו לי אותם, כי אני לא יכולה להאכיל אותם. אמרתי, בואו, תני לשים אותם בגן, שאני אוכל ללכת לעבוד. אמרו לי, לא, רק אם צפת בית משפט, שאת לא מצליחה להסתדר. ואז זה צעד אחד לפני שלוקחים לך. אז הפסקתי גם ללכת לרווחה. ביטוח לאומי חייב לי כסף להוסיף לי עוד תוספת למזונות כל חודש 400 שקל, אני מוותרת גם על זה.
אני מפחדת שיקחו לי את הילדים, כי אני ענייה, אני פושעת. שלטון של פחד בעצם, פחד ורמיסה. דיכוי ופחד, אז גם אתה מרעיב אותי, אדוני שר האוצר, וגם אתה מדכא אותי. מה אתה חושב שהולך לצמוח לך כאן במדינה הזאת? זה העתיד של המדינה, זה מה שאתם רוצים? זה מדינת ישראל? תתביישו לכם, פשוט תתביישו לכם. ואומר לי, מה את לא מתביישת לדבר ככה למדינה? אני אומרת, זה לא מדינה, זה אנשים. שר יאיר לפיד הוא בן אדם, בנימין נתניהו הוא בן אדם, זה לא קשור לימין, זה לא קשור לשמאל. ברגע שמרעיבים את העם, העם יתקומם, לא יעזור, ייקח שנה, ייקח שנתיים, יקרו פה דברים נוראים. בן אדם אחד, חבר שלנו, כבר יש עצמו מורת, שרף את עצמו. אנחנו מדברים על משה סילמן, זכרו לברכה. משה סילמן שרף את עצמו, בכדי לעורר את הציבור. לא התייחסו. אנדרי, חבר שלנו, המחאה גם התאבד. עוד אנשים מתאבדים, לא שומעים עליהם. בתקופה שמשה סילמן שרף את עצמו, ואני צטטתי את הפחד בביטוח לאומי, באותו שבוע גם נכה צהל אחד שרף את עצמו ונפטר. אנחנו מדברים על עקיבא מיפי ביהוד. עקיבא מיפי נפטר. אני שרפתי את הפח עם החד-הורית שלא קיבלתי קצבה. אנשים שרפו, בנקים שרפו, הכל הושתק, הכל מושתק, מפחידים את כולם. אני עכשיו, שראו בפייסבוק שאני מתכוונת להגיע להפגנות ודברים כאלה, שלחו לי פתאום כתב אישום על הפח שהצטתי לפני שנה. שתי כתבי אישום שלחו לי, בתאריכים נפרדים, כמעט על אותו מקרה, וממציאים לי שתקפתי שוטרים וזה, וזה לא היה ולא נברא, ולמדגים. אנחנו מכירים את השיטה, לנסות לדכא כל מי ש... אז אני אומרת, לכל מי שמנסה לדכות את העם הזה ולהרעיב אותו, אתם שוכחים שאתם מתעסקים בעצם עם עם ישראל. ואנחנו עם של לוחמים, ואנחנו אמהות של חיילים. במיוחד, ואני עכשיו פונה למגזר שלי של האמהות החד-הוריות, אנחנו לא באות לקחת את הכסף של אף אחד, ולעניין הקצבאות שהוא כל כך חשוב, הנהג של האוטובוס אמר לי, את נוסעת עד 5 שעות, עד הבית של יאיר לפיד, בואי נדבר תוך כדי תנועה. הוא בכלל לא זה, מה את חושבת שהוא יקשיב לך? אמרתי, הוא לא יקשיב, מישהו אחר יקשיב, מישהו כמוך נהג אוטובוס יקשיב, וזה כל מילה זה כמו זרע. ואם אני הצלחתי עכשיו לחדור ללב של הנהג אוטובוס הזה ולחדור ללב של כל האנשים באוטובוס, זה פה המהפכה האמיתית, רק שתבינו. אז שווה לי וכואב לי הגוף מהנסיעה ולא משנה מה, ואני רעבה ומותשת, ומחר אני אגיע הביתה גם מאוחר וזה יום שישי ואני לא אספיק לעשות כל מיני דברים, והילדים שלי קצת כועסים עליי שנסעתי עוד פעם ואני בהפגנות, אבל אני מסבירה להם שהכעס הוא למען העתיד שלהם. אני לא מוכנה שהילדים שלי יגיעו למצבים יותר גרועים ממה שאני הגעתי, ואני לא מוכנה ללכת ולעבוד בשביל משכורת רעב, להיות יותר רעבה ויותר פושעת. אז מישהו חייב לעזור להוציא את המדינה הזאת מהמצב של העוני העמוק שאליה הגיעה, וכולם מתכחשים למצב הזה. אין עוני, אומרים. הילדים שלי זה כבר בדיחה, בגלל שיש לי 6, הם אומרים, אמא, אם כל ילד שלישי רעב, אז אצלנו 2 תמיד רעבים. אז מה? כאילו, כבר הם צוחקים, למזלי, ילדים שלי קצת כאלה אופטימיים. צוחקים? שאף אחד לא יצטרך אף פעם לראות ריבן ילדים על הפרוסה האחרונה של הגבינה הצהובה. שאף אחד לא יגיע למצב הזה. תודה, סיגל, דברים נוקבים וקשים וחשופים. דברים נוקבים ואמיתיים, ועוד יש אנשים במצב יותר גרוע משלי. ואני אומרת כאן עוד פעם, אנחנו נגנוב אוכל, אנחנו נגנוב מטרנה, אנחנו נגנוב לכם את החיים לכל מי שימשיך להרעיב אותנו, לכל מי שירצה שאמהות החד-הוריות ירדו חס וחלילה לזנות, לכל מי שירצה שהאסירים שלנו שמבצעי הסוהר והחולי נפש שמסתובבים ברחובות וההומלסים, לכל מי שרוצה שאנחנו נעלם, אנחנו לא נעלם, אנחנו לא עכברים, אין איזה חורים שאנחנו נעלם לתוכם, אנחנו אנשים בשר ודם, וכל אחד הגיע הזמן במדינה הזאת שקיר את הפרצוף האמיתי של מדינת ישראל 2013, זה אנשים רעבים, זה חיילים רעבים. אחד הדברים שאני הכי חשובים לי מהתחלת כל המהפכה הזאת, שיעלו את המשכורת לחיילים, לא לקצץ. עכשיו מקצצים למילואים, מקצצים בילדים. בואו, תראו לנו בראש, סדרו לנו חבלים פה על העצים, תרגו אותנו ישר וזהו. למה לעשות לנו את זה? אנחנו, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו מדינה מערבית נחשבת. 2013, מדינת ישראל, אתם לא מתביישים? כזה מצב של עוני במדינה, ואתם בוכים לי על לא יודעת מה? אין אוכל לאנשים בבית, יש לי בשעון חשמל, חבל שלא צילמתי, ירד לכם 18 שקל. עכשיו תראה איך אתה יושב בבית, ותחשוב כמה 18 שקל, רגע, מה אני אעשה עכשיו, מכונת כביסה? מה אני אפיל את הקומקום? 18 שקל חשמל. ובאתי ב-150 שקל שהלוויתי מאנשים, לא שמתי חשמל, אדוני שר האוצר, תבין איזה לוחמים אתה מתעסק פה, עם אמהות, חד-הוריות לוחמות מכל הארץ. האנשים הכי רעבים הם הלוחמים הכי חזקים. יש לי 18 שקל בשעון חשמל, וב-150 שקל קניתי כרטיס הלוך חזור מאילת לתל אביב, ואני אעשה את זה עוד פעם, ואני גם הייתי באה בטרמפים, בכלל לא ידעתי אם יש אוטובוס, תכננתי לבוא בטרמפים, ברגל אני אבוא, עד הבית שלך, עד הבית לאן שצריך, של כולם. וזה רק התחיל עכשיו, אנחנו נאגד את כולם מכל הארץ, כל החד-הוריות, כל מעמד השכבות החלשות, כל מעמד הביניים, אנחנו נגייס הפעם את התמיכה
של כל הציבור, שגם כולם פה ברמת אביב ג' יבואו איתנו להיות לצידנו. כי זה לא שקר, אנחנו לא נצלנים, אנחנו לא פרזיטים. אנחנו רוצים לעבוד בכבוד, להתפרנס בכבוד, לא להיות מושפלים ולא להיות מדוכאים. אנחנו אוהבים את המדינה, אבל תתייחסו אלינו כמו בני אדם, אנחנו לא עכברים, לא נעלים. תודה רבה סיגל, תודה. תודה. נקשה כאן את כל מי שנעמד ושתקשיב. הצעדה פה ממשיכה. אנחנו... אנחנו רגע הולכים עם ה... קצת תברנו פה פער. אתם כותבים לנו בצ'אט שאתם מתרגשים ממה שסיגל אמרה, ואני כבר יכול להגיד שכשאנחנו נגיע הביתה אנחנו נייצר, נבודד את הרעיון איתה ונדאג שהוא יופיע על כל הקירות של כל האנשים שמקבלים פה החלטות במדינה. אנחנו שוב במרכז שוסטר. כל השבוע בשוסטר, כל השבוע בשוסטר, כל השבוע בשוסטר. אודי, אתה רוצה לדבר איתנו קצת על הגז, מעבר לקריאות שקראת ככה? למה לא, אני קודם כל רוצה להודות לך על השירות שאתה עושה, וכמה אמרנו שמגיע לך? זה הכסף שרות קוליאן פה פזרה. כן, זה לא סתם כסף, זה כסף, זה... תראה לי, הנה הכסף, רגע, מי זה בתמונה שם? זה, אומרים שזה דנקנר. אה, נכון. לא, זה לא דנקנר, זה בן דוב. אה, זה בן דוב. זה בן דוב. זה אילן בן דוב, אחד אחר שקיבל תספורת. כן, זה אחד החברים במספרה. אוקיי, מה? אני חושב ש... אנחנו, ככה הרבה זמן אני מנסה להחדיר לתודעה של הציבור, של אנשים, אני ועוד הרבה אנשים רוצים שיבינו שיש סוגיה ממש ממש משמעותית שנוגעת לייצוא הגז, והחלטה יכולה להתקבל כל רגע, החלטה גורלית בשווי של מיליארדי שקלים, אם ייצאו את הגז או לא ייצאו, ייתנו לתשובה לייצא או לא ייתנו לייצא. וככה אנחנו הרבה זמן מנסים ומתבשלים וזה, והיינו ואנחנו כל הזמן אומרים ומגיעים בכל מיני דרכים, ואני מרגיש שאנשים מתחילים להבין את זה, ואני חושב שזה מעבר ל... מעבר לדברים המאוד מכניסים שקורים וחשובים, ויש אולי איזושהי בעיה מאוד מאוד קשה באיך שהמשק הזה מתנהל ואיך שהכלכלה מתקיימת ואיך שהמערכת הבנקאית והכלכלית מתקיימת, אני לא כל כך בקיא גדול מזה, אבל אני יודע שהעניין הספציפי הזה של הייצוא הגז, החלטה שיכולה להתקבל מחר בעדנו או נגדנו, זאת החלטה שהיא אפשר, אם אנחנו נמשיך לעשות את זה ולהגיד, לדרוש מיאיר לפיד, שהוא שר האוצר, ומסילבן שלום, שהוא שר האנרגיה, ומנתניהו, נמשיך להגיד שאנחנו דורשים מהם ולא מוכנים לקבל את זה שהם יאשרו להם לייצא, ההחלטה יכולה להתקבל את טובתנו, ואנחנו יכולים להגיע להישג מאוד, מאוד גדול. ואתה אמרת במקום אחר שבעצם כל הסיפור הזה שמרתיח את המדינה על ה-150 מיליון שרוצים למחוק לדנקנר, זה כסף קטן לעומת הנזק מייצוא עתידי כזה. נכון, נעשה חישוב. שהגז, הערך שלו, אם נשאיר אותו בארץ, הערך שאנחנו נרוויח מזה, אם זה בחשמל, ואם זה בדלק, ואם זה במוצרים, ואם זה בעוד הרבה הרבה דברים אחרים, הערך שאנחנו נקבל שווה 900 מיליארד שקל, 900 מיליארד שקל, סכום עצום, זה טריליון שקל כמעט, זה כאילו בלתי נתפס. חישבו את זה למשפחה, זה סכום של יוצא 200 אלף שקל לכל משק בית, ב-20 שנה הקרובות הוא נרוויח כאילו את הסכום הזה. אפילו יותר מזה, אני לא בטוח שאני מדייק. נדמה לי שזה היה 260 אלף שקל. 260 אלף שקל עד 2040. כן. וזה מתגמד, אז ה-900 אלף שקל האלה זה כאילו סכום כל כך גדול, זה מתגמד לעומת התספורת המעצבנת הזאת במחיצה והנוראית הזאת. וגם זה חשוב, וגם צריך לא לתת להם לבלבל אותנו, ולזכור... בוא נתקדם תוך כדי... אודי, ותגיד, אתה מרגיש, אתה יודע, אני קצת מתרשם ש... אתה יודע, פעם נושא כזה היה נתפס אולי כנושא סביבתי שמעט אנשים מתעניינים בו, וכאילו יש איזו תחושה עכשיו שאנשים קצת מחברים באמת בין סביבה להון שלטון ומבינים שזה אותו סיפור. אתה חושב, אני מסכים, אני חושב ש... אי אפשר להפריד בין סביבה לסביבה. כן.
זה כבר לא איזה עניין של ירוקים במרכאות. כלומר, אתה יודע, פעם הפרידו. יש סקאלה, יש נושאים של ירוקים, של... שהם יותר חוקים מאיתנו, של זני חיים, זני בעלי חיים שנמצאים ונכחדים או לא נכחדים, ויערות שנקרטים, ואפקט החממה וכל הנושא של שינוי אקלים, שהם נושאים שהם כביכול יותר חוקים מאיתנו, ואנחנו לא מרגישים את הצד החברתי שלהם, אבל לכל אחד מהם יש צד חברתי. ויש את הנושאים האלה שהם יותר קרובים אלינו, כמו הנושא של המשאבי הטבע שהם גם, הם גם נושא סביבתי וגם נושא כלכלי, כי זה שווה כסף. ונושאים של זיהום אוויר, למשל, שזה גם קשור לגז. אם ישאירו את הגז בארץ, אז לא רק לכיס יעזור לנו, גם לסביבה. והמכוניות יכולות לעבוד בצורה, בדלקים שמבוססים על גז, שהם יהיו הרבה יותר נקיים, ופחות אנשים ימותו מזה. ותחנות הכוח יכולות לעבור לגז, כמו בחדרה, שאנשים מתים מזה. והנושאים האלה יותר, יותר קל להבין את ההקשר, ואני חושב שכן, אני מסכים איתך ש... אני מקווה שככל שעובר הזמן ואנחנו מתקדמים ואנחנו לומדים והמחאה מתגבר, מתבגרת, אז וההקשרים, עושים את ההקשרים וההקשרים מתחברים, אז יש נטייה להבין שאנחנו יכולים להפריד את העולם החומרי שלנו, של הסביבה והאוויר והמשאבים, לבין העולם החומרי לבין העולם החברתי, הכלכלי. כן. תודה אודי, תודה. ותודה לך. ואני גם אגיד משהו, אודי הוא חבר טרי בחדר המצב שלנו, וגם זה אומר משהו, אתם יודעים, פעם, זאת אומרת, קודם כל מקסים ופעיל והכל, אבל הוא גם מביא איתו את נושא הסביבה, שגם אנחנו כבר נדבקנו בו ומבינים היום מה שדיברנו קודם, שאי אפשר להפריד. והנה, זה ביטוי לזה שהיה לנו חשוב שיהיה לנו כלי בנושא הזה, בתוך הצוות שמנסה להביא את תמונת המצב. ותתנו לנו לחיות, לא ניתן לכם לחיות! לא תתנו לנו! אנחנו צועדים עכשיו בעצם חזרה לבית של יאיר לפיד, עשינו מין סיבוב בשכונה ברמת אביב ג', הקפנו את השכונה, ועכשיו אנחנו חוזרים שוב לסיבוב... עוד כמה מאות מטרים. מה, אתה מבהיל את השכונה, ערן? ערן, אז מה, התושבים של שוסטר, של רמת אביב ג' צריכים להתחיל להתרגל לנוכחות שלנו כאן? כל שבוע אנחנו נהיה פה, כל שבוע אנחנו נבוא ונעשה פה רעש, עד שאנחנו נראה שלא פוגעים בשכבות החלשות. אנחנו נבוא לפה, ומפה המחאה עכשיו תצא רק מפה, לא, אין יותר רוטשילד. באמת, אנחנו החלטנו, אין יותר רוטשילד, המחאה תצא רק מפה. כי מה המסר בעצם? רק משוסטר, המחאה תצא רק משוסטר! אין יותר רוטשילד! אין יותר רוטשילד! יש פה שישה מג"בניקים שהולכים ככה לבנינו ומובילים את הטור, אז... לפחות אתם תצאו מהבית אם עולה את זה. יצא מהמרפסת! המדינה קורסת! שום מהמרפסת! המדינה קורסת! שום מהמרפסת! המדינה קורסת! תראה, תראה איך הם מסתכלים ככה בחלונות! מתביישים! מה יש לאכול אח שלי? קובי, אמא שלך. אתם השוטרים שלנו. תראו לבנות, רק שתדעו. לא בך. כיפק למגר. כיפק למגר שלא בילים את הצעדה. חברים, חברים, אני מבקש
האויב, הוא חצה מהמכון כושר, אז תעשו את הצעדה בשקט ככה באגפה שקטה. ראית? אל תפנו. כן, הם איתנו, הם איתנו. אני בא להגיד ליאיר לפיד על החוף שיש לי בבנק, אוי אוי, מה עשו לי, אוי ואבוי. לא עשו לך תסתכל. באו הבית, אמרו לי, תשמע, לוקחים לך את הטלוויזיה, אמרתי להם, אין לי טלוויזיה. לוקחים לך את המקרר, אמרתי להם, קחו, יש לי עוד אחד. קובי ברוך, איזה מצחיקה זאת היה על המחאה. איפה משה? איפה משה כהן? איפה משה? משה כהן, איזה גבר אתה, משה, תיקח אותי. יש פה חיקויים בתוך ההפגנה. קצת הומור. אין על ההומור. אני מקבל שאני אקבל איזה מתנה ממך, משה. אתם נוגעים בך, אבי, וכל אחד פה. אבל בטייקונים לא נוגעים הקחבות האלה. מה מיכאל, זה אבי, אני מסדר אותך, דבר. ההוצאה לפועל נוגעים בשכבות החלשות ולא בטייקונים שגונבים אותנו על ימין ועל שמאל. נפגש במכוניות חונות. אנחנו... מה אתה רוצה שאתה... תראו אותנו כל שם! עצים החלטים פה!